עכשיו. ושוב אנחנו בבריכה. יום אחד עבר כולה, אבל גם היום מישהו עושה 500 יורו. ראיתם? מורן עשתה היום 300 יורו. דודו עשה היום 300 יורו. בן עשה היום 300 יורו. ועומרי? 540 יורו. כבוד! רציתי להגיד תודה רבה לקפריסאים שנתנו לי את הכסף, ובאמת בלעדיכם לא יכולתי לעשות את זה, ואני מודה לכם. עכשיו לחלק האומנותי. רגע, אנחנו נתרחק קצת. הנה הסיבוב על הבריכה, שתראו, יש פה בריכה, יש מזרונים. קבוצה של $1,000,000. רגע, איך קוראים לו? קוראים לו עומרי. צביקה! צביקה, תן לנו קפיצת ראש לבריכה! ועכשיו לחלק האומנותי באמת. התרגיל המפורסם שבזכותו התפרסמתי, כי אז נהייתי מפורסם, אז הוא מפורסם. תרגיל, רגע. עוזי, מה אתה אומר על זה? זו פעם שנה שאנחנו עושים, כי מקודם לבן קיבל טלפון באמצע, אז לרוע מזלנו צריכים להקליט מחדש. כן, זה ריפרודקשן של הסרטון הקודם. תודה קפריסין על כל הכסף, תודה שהיית.